בעצם אני צריכה לחלק את העולם שלי לשניים, ולתת את תשומת הלב באופן שווה, זה מה שחשבתי, גם לזה וגם לזו. איך אני עושה את חלוקת תשומת הלב הזאת? למי אני נותנת יותר תשומת לב? מי צריך אותי יותר עכשיו? ואם מישהו צריך אותי יותר כרגע, אבל השני דורש את תשומת הלב, אז איך אני עושה את החלוקה הזאת? זאת אומרת, היה לי 100%, ועכשיו אני צריכה לחלק את זה ל-50% לכל אחד. מבחינתי, זה היה לי משבר. בשביל החוויה, שביט ליפשיץ, בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. עורכת ומגישה, מיכל אבן. שלום שביט ליפשיץ. היי מיכל. היוזמת, המקימה והבעלים של בשביל החוויה, אירועים עם תוכן ומשמעות לחוויה בלתי נשכחת. השיחה שלנו הפעם היא על אחים ואחיות ועל ההורים שלהם. זאת תהיה שיחה על התא המשפחתי של כל אחת ואחד מאיתנו, שבו אנחנו מגדלות ומגדלים חלק, גם אם מזערי, ממה שנקרא הדור הבא, שיוצא אחר כך אל העולם. והשיחה שלנו על הנושא הזה, היא מנקודת המבט שלך, האישית, החוויה האישית שלך. זה לא נושא שחקרת או שהוא תחום התמחות שלך, חשוב לנו לציין את זה לפני שאנחנו מתחילות. מעולה. באחת השיחות שלנו, פעם, מהשיחות הלא מוקלטות בינינו, אמרת לי שהמעבר מזוג ללא ילדים לילד ראשון זה משהו פסיכי, ככה במילים שלך, משהו שאי אפשר להתכונן אליו. זה מעבר ממצב של אין משהו ליש משהו. אבל אמרת עוד שהמעבר הכי קשה היה מילד אחד לשניים, כשפתאום צריך לחלק את תשומת הלב. אני מזכירה לך שאמרת את זה ומבקשת ממך לספר על זה. נכון, אני זוכרת שאמרתי, לא אמרתי את זה רק לך, כל מי ששואל אותי אני אומרת את זה. אז באמת, כאילו באמת המעבר מ-0 ל-1 זה באמת, זה משהו, זה שינוי מצב צבירה. אבל אתה מתרגל לזה. וזה זוג הורים על ילד אחד, עם כל תשומת הלב לילד הזה, וכאילו כל העולם סביבו. ואז אתה, פתאום, אני הכנסתי עוד ילדה לחיים שלנו, ואני אומרת, וואי, כאילו כל העולם שלי היה סביב הילד הזה, הוא היה מרכז העולם מבחינתי, פתאום אני צריכה לחלק את העולם שלי לשניים, ולתת את תשומת הלב באופן שווה, זה מה שחשבתי, גם לזה וגם לזו. מבחינתי, זה היה לי משבר. העניין הזה של איך אני עושה את חלוקת תשומת הלב הזאת, למי אני נותנת יותר תשומת לב, מי צריך אותי יותר עכשיו, ואם מישהו צריך אותי יותר כרגע, אבל השני דורש את תשומת הלב, אז איך אני עושה את החלוקה הזאת? זאת אומרת, היה לי 100%, ועכשיו אני צריכה לחלק את זה ל-50% לכל אחד. איך אומרים? לא שופטת, אבל זה לא שאלות ששאלת את עצמך לפני שהילדה השנייה הגיעה? לא שאלת את עצמך מה יקרה ומה עושים כשיש פתאום שניים ולא אחד? זו הייתה הפתעה כשזה קרה ופתאום ראית ש-100% צריך להתחלק בין שניים? זה מסוג הדברים שאתה יודע בתיאוריה, אבל כשבאים ליישם זה פתאום נורא נורא קשה, כי אף אחד לא מדבר איתך על העניין הזה. כלום אומרים, כן, תעשו ילדים, ילדים זה שמחה. זה מאוד בנורמה אצלנו לעשות יותר מילד אחד. אני יכולה להגיד לך שבסביבה שאני גרה בה כרגע, רוב המשפחות פה עם 4 ילדים, כאילו יש גם מין, לא אגיד ציפייה, אבל כן, יש איזושהי ציפייה של לעשות יותר מילד אחד. את זה אני מבינה ומכירה, אבל מה שאני מנסה לשים עליו את האצבע, זה האם הייתה כאן הפתעה, ממה המשמעות של זה? אנחנו לא מודעים לקשיים שיהיו. גם אנחנו לא מודעים לקשיים שיהיו כשיהיה לנו תינוק, אחד, ראשון. אנחנו לא יודעים מה זה, וגם אנחנו לא חושבים על המשמעות של לגדל יותר מילד אחד, עד שאנחנו לא באים ומתנסים בזה.
זה בכלל לא במחשבה שלנו, של איך אנחנו מתמודדים עם יותר מילד אחד, מה זה אומר מבחינתנו, מבחינת חלוקת תשומת הלב, מבחינת המון המון דברים שאף אחד לא מדבר עליהם. לפני שיש לנו את הילד השני, אף אחד לא מדבר על העניין של איך אנחנו מתנהלים כשיש לנו שני ילדים, האם אנחנו נותנים להם באופן שווה את אותו תשומת לב, האם חייבים שכל דבר שיש לאחד גם צריך להיות לאחר. זה לא דברים שכל כך מדברים עליהם, רק אחר כך בדיעבד, אתה פתאום נחשף לכל מיני קורסים להורות, ואיך מתמודדים עם מריבות בין אחים, ואיך כל הדברים האלה, אבל לפני זה כמו שרק כשאת נכנסת להיריון, אז פתאום את רואה מלא נשים בהיריון סביבך. עד אז את בכלל לא מודעת למצב הצבירה הזה. זה הכל שקוף לך. רגע אחרי הגילוי המפתיע הזה, מה עושים? איך מתמודדים עם זה? כי יחד עם עוד ילד, נולד פה עוד משהו חדש, התמודדות שבכלל מי חשב שתהיה? מה את עושה? אני בדיוק, כשהמספר 2 שלי נולדה, אז קיבלתי ספר, אני כבר לא זוכרת איך קוראים לו, אבל זה על ילד שנולד לו אח, ואז הוא רוצה לשבת על הברכיים של אמא שלו, והוא מביא את הדובי, ואז הוא אומר, רגע, אני צריך גם את המכונית, ורגע, ואני צריך את הזה, כי על הברכיים של אמא יש מקום לכולם. ואז התינוק מתעורר ובוכה, והיא לוקחת גם אותו, אז היא אומרת לו, כן, על הברכיים של אמא יש מקום לכולם. זה ככה בתמצית, אני לא זוכרת לגמרי, אבל זה נושא שהקראתי את זה לבן שלי, הייתי מקריאה לו ובוכה. האם בזה את אומרת שגם הילד הראשון, במקרה שלך הבן, גם הוא חווה איזשהו קושי על הגילוי של בעצם אם התלהבתי במהלך ההיריון, מזה שהולך להיות לי אח, עכשיו אני מבין לא רק את המתנה שבזה, אלא גם את המחיר שבזה? הוא היה כל כך קטן, הוא היה בן שנה ושלוש כשאחותו נולדה. אז הוא בכלל לא, הוא לא זוכר כלום, לא מההיריון, לא מלפני, מבחינתו הם גדלו כמו תאומים. מאז שהוא זוכר את עצמו יש לו אחות, ואני מוכרחה להגיד שהוא קיבל אותה בצורה מדהימה, הוא לא זוכר את זה, אבל הוא קיבל אותה, וואו, זה כאילו, זה היה מדהים, היא הייתה שכבה נגיד על השטיח, והוא היה מתרוצץ סביבה, אבל בכזאת עדינות, לא הייתי צריכה בכלל לדאוג שהוא ייפול עליה, שהוא יתקל בה, זה היה קסם הדבר הזה. אוקיי, אז פה לא הייתה בעיה, זה משמח, אז נחזור אל האמא, שחוותה פה משהו מאוד... זה מילה, אבל מאוד לא פשוט. נכון, לי זה היה מאוד מאוד לא פשוט. אני יכולה לתת לך דוגמה למשבר מאוד מאוד גדול שהיה לי, זה היה באמת כאילו, זה משהו שאני עוד מתעוררת ממנו בסיוטים בלילה. היא הייתה בת 10 חודשים, הוא היה בן 2 וצ'ופצ'יק, ואני עברתי תאונת דרכים. הייתי עם שניהם באוטו, שניהם היו חגורים מאחורה, והוא עם הפנים לכיוון הנסיעה, עכשיו באמצע, והוא ראה את הכל, והיא הייתה עם הגב לכיוון הנסיעה, והיא לא ראתה כלום, ועברנו תאונה, אותו היה טוטל לוסט, אנחנו יצאנו עם שריטות קלות. עכשיו, אני יוצאת מהאוטו, הקרית אוויר נפתחה לי, חטפתי מלא מכות מהקרית אוויר, הוא יושב מאחורה צורח, היא לא בכתה, לא כלום, אבל בשביל להגיע אליו, אני צריכה קודם לשחרר אותה. אני לא הייתי מסוגלת לעשות את הפעולה של לשחרר אותה כדי להגיע אליו, הייתי כזאת חסרת אונים, עד שהגיעו אנשים ועזרו לי, חתכו שם את החגורה שלה והוציאו אותה, ואז יכולתי להגיע אליו, אבל הסיטואציה הזאת שאני צריכה קודם להזיז אותה, כדי להגיע אליו כשהוא בוכה, ולמי אני פונה קודם, את מי אני מצילה קודם, המכונית שכאילו שאפופת השן, אז זה סיטואציה שזה באמת כאילו... מהדילמות הקשות האלה שאתם מדברים עליהם בסיפורים של איזה ילד את מצילה קודם, זה, וואו, זה סיטואציה שבאמת אני לא מכנת לאף אחת לחוות. לי זה היה מאוד מאוד טראומטי. הנקודה הזאת, החוסר אונים הזה שלי, זה הדבר שאני הכי זוכרת. התאונה מדגימה בצורה אבסולוטית, קיצונית, את הדילמה הזאת שלפני כן ואחרי כן חזרה על עצמה, בהרבה רגעים קטנים ויומיומיים, שהם פחות, נקרא לזה, חיים או מוות. רמתים, כן, נכון. שבהם את שניים אוחזים, שניים צועקים, ואת צריכה לעשות בחירה. וכל קטע כזה, כל רגע כזה, יכול להיות שהוא מיני דרמה כזאת עבורך כאימא. אי אפשר להעביר חיים שלמים בבחירות גורליות כאלה,
ואז אני מניחה שמתישהו היית צריכה להציל את עצמך מהלופ הזה, ולנהל את האימהות הזאת, כדי שתהיה אפשרית, הגיונית, שפויה, לא כזאת דרמטית. אז מה באמת עשית עם זה? ותוך כמה זמן מתחילים בכלל לעשות עם זה משהו? די מהר מתחילים לעשות עם זה, כי את לא יכולה לחלק את עצמך. כשהיא נולדה, הגדול עוד ינק, ואני ענקתי את שניהם, וגם הסיטואציה הזאת של פיזית, אני מניקה את שניהם, ואני מניקה אותה, ואז הוא רואה ומקנה, והוא רוצה גם לבוא ולנוק. אז רגע, אז אתה תחכה, ואני עכשיו, כאילו, הכל לנהל את הדבר הזה, זה היה מאוד מאוד קשה, אז מהר מאוד הייתי צריכה להתמודד עם זה, ולהבין מה אני עושה, וכל פעם זה היה קשה מחדש. מה עשית אז? אז קודם כל, יש הבדל בין תינוק שבין שנה ושלושה חודשים, או שנה וארבעה חודשים שיונק, לבין תינוקת שרק נולדה ויונקת. שהיא צריכה את זה כי זה האוכל שלה, והוא צריך את זה כי זה גם יותר מחבר לאמא, וזה עוד, זה תוספת, זה לא האוכל העיקרי שלו, זה לא שהוא רעב. ואז שמבינים את זה, שפה יש זה עניין של חיים ומוות בשביל אחת, ושזה משהו שהוא נחמד בשביל אחר, nice to have, אז זה כבר משנה את סדרי העדיפויות, זה לא... הוא צריך את אמא, הוא צריך את אמא, אוקיי, בסדר, אז הוא צריך את אמא, הוא רוצה את היניקה הזאת שלו, יניקת ניחומים כזאת, בסדר, אז צריך לקחת את זה בפרופורציה. אז זה הדיאלוג שאת עושה עם עצמך, שהוא סופר חשוב, זה מתחיל משם, ומה את עושה איתו? וואו, את מחזירה אותי עכשיו 18 שנים אחורה, מספר 2, בדיוק חגיגה השבוע 18. מה אני עושה? וואו, מלעטטת, משחקת איתו בזמן שאני מניקה את האחת, מספרת לו סיפור, עושה איתו משהו אחר, זאת אומרת, זה צריך ללעטט, אין מה לעשות. ואת כועסת על השיעור הזה שאת לומדת, או שאת רואה בזה משהו שאם לא חייתי את המסר הזה, את הלקח הזה עד היום, טוב שאני מבינה אותו היום. מתישהו את מבינה שאת לא יכולה לרצות את כולם כל הזמן? ושאין מה לעשות, ושיש פה סדרי עדיפויות, ולנהל את סדרי עדיפויות. אם את לא מבינה, ואת לא מתנהלת לפי זה, אז זה בלתי אפשרי. אי אפשר לחיות עם, זה לרדוף אחרי הזנב של עצמך כל הזמן. את חייבת מהר מאוד להבין את העניין הזה, של אי אפשר לתת תשומת לב שווה לכולם, זה לא עובד. צריך לתת לכל אחד כמה שהוא צריך. וגם כמה שהוא צריך, לא תמיד את יכולה לתת. את כל ה-100%. אז גם 80% זה בסדר. וצריך להבין את זה, ויש את המושג הזה, good enough mother. אין מה לעשות, אנחנו בנות אנוש, אנחנו לא יכולות לחלק את עצמנו, אנחנו לא תמנון עם 8 ידיים, ואנחנו לא יכולות כאילו לעשות הכל, ואי אפשר, זה בלתי אפשרי. אז אנחנו צריכות לעשות פה את סדרי העדיפויות, להחליט מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, וגם אם ילד אחד מקבל איזשהו חוג, זה לא אומר שגם הילד השני צריך לקבל בדיוק את אותו חוג. יכול לקבל חוג אחר, יכול לא לקבל חוג בכלל, כי הוא לא צריך, וצריך לבדוק כל אחד מה הוא צריך, ולנסות לתת לו את מה שהוא צריך, ולא לעשות השוואות כל הזמן. זה קיבל ככה, זאת קיבלה ככה. אגב, זה משהו שעבר גם על בן הזוג שלך? אני לא יודעת. קודם כל, באותה תקופה, הוא היה סטודנט, והוא עבד לילות. אז הוא כמעט ולא היה בבית. אז כל החוויות האלה של ההתחלה, של הלגדל 2 צמודים, זה בעיקר היה עליי, אז אני לא יודעת להגיד לך איך הוא חווה את הדברים, לא דיברנו על זה באותה, למי הזמן לדבר בכלל באותה תקופה. זה משהו שגורם לך לחשוב אז, אם את זוכרת, אין מצב שאני אכניס לתוך המשוואה הזאת עוד ילד. כי אם עם 2 זה קשה, אז עם 3 זה יהיה נורא. בלתי אפשרי, כן. לא חשבתי בכלל על עוד ילד באותה תקופה, רציתי לעשות הפסקה בתכנון, באידיאל שלי, לעשות הפסקה של איזה 4-5 שנים, ואז לעשות עוד זוג, כי מאוד אהבתי את הרעיון שהם גדלים ביחד, כמו תאומים. רציתי תאומים ולא יצא, אז עשיתי אותם צמודים. אז ממש ממש לא רציתי עוד ילד באותו זמן, זה היה גם ככה מאוד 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 אינטנסיבי. גם ירדתי מלא במשקל באותה תקופה, כי נקתי 2 ורצתי אחרי 2 וזה, וכן, אז הייתה תקופה שהייתי רזה. אני פשוט זוכרת את זה שאני הלכתי וקניתי מלא בגדים חדשים, ממש כאילו מלתחה שלמה חדשה. שבועיים אחר כך גיליתי שאני שוב בהיריון.
צוחק. את צוחקת. כל הבגדים נשארו עם הטיקט. כל התכנונים, כל ההבנה והמחשבה שאני לא רוצה כרגע עוד ילד, אני משחררת את עצמי מהמחשבות האלה, כי anyway נכון לי כאן לעשות הפסקה, ושבועיים אחרי זה את שוב בהיריון. כן, זה היה כשהמספר 2 הייתה בת שנתיים, נכנסתי שוב להיריון. החברים מצוחקים עלינו שבן זוג שלי היה עובר עם האופנוע מתחת לבניין, ואני אתייחס להיריון. אבל זה היה אחרי שנתיים. כן, זה לא היה מיד, זה לא היה, עם הגדול אחרי חצי שנה נכנסתי להיריון, וזה היה מבחירה. כשמספר 2 הייתה בת שנתיים, נכנסתי להיריון שלישי, עוד ילדה בהפתעה. ובעצם זה אומר, על פי התוכנית שלך, שאת רוצה ילדים שגדלים יחד בזוגות, אם הגיע פתאום מספר 3, זה אומר שגם מספר 4 לא יכולה להיות רחוקה מדי. זאת באמת הייתה דילמה, אבל כשמספר 3 הייתה בתשעה חודשים, אז היה הסיפור המפורסם עם אחיינית שלי שהגיעה לארץ לחגוג בת מצווה, ואז בעקבות הסיפור הזה אני הקמתי את העסק, ופשוט לא היה מקום לעוד ילדה בסיפור הזה, כי אני הקמתי עסק ועסק, מי שיודע, מי שיודעת, זה כמו לגדל עוד 3 ילדים. זה דרש את מלוא תשומת הלב שלי, חוץ מזה שהיו לי עוד 3 ילדים קטנים בבית, אז בכלל לא היה על מה לדבר. ואז באמת הייתה את ההתלבטות הזאת, כי רציתי 4 ילדים. מההתחלה, תמיד, רציתי 4 ילדים. וכל הזמן הייתי בדילמה הזאת. יהיה עוד ילד? לא יהיה עוד ילד? יהיה עוד ילד? לא יהיה עוד ילד? עד שהרביעית הביא את עצמה. 6 שנים אחרי השלישית. דיברנו עד עכשיו על סוג של מערכת היחסים שבינך לבין הילדים שלך. נדבר עכשיו על מערכת היחסים שביניהם. אני מאמינה שלהורים יש ציפייה ורצון ליחסים טובים בין הילדים. זה חשוב להם. זה היה חשוב לך גם? כלומר, כבר כשהגיע מספר 2 חשבת, אני רוצה שיהיה לה קשר טוב עם מספר 1? כן, ברור, תיאת, לכולנו יש את המין אידיליה הזאת בראש של אנחנו נחיה בבית שלא יריבו בו, והם כולם הפי הפי כזה, ונשחק ביחד, ויהיה כיף. המציאות היא שונה קצת. קודם כל אני מוכרחה להגיד שבין 1-2 באמת כמעט ולא היו מריבות, הרבה בזכותו. היא כל הזמן הציקה לו, וניסתה למשוך אותו לריב, והוא שמר על קור רוח. עד שפעם אחת שהם כבר היו די גדולים, היא באה אליי כזה, אמא, הוא הרביץ לי. אמרתי לה, מצוין, כנראה שהגיע לך. שמחתי שסוף סוף הוא הזיז אותו לאיזושהי תגובה. כי זה היה מוגזם בעינייך לקצה השני? כן, כן, לגמרי. כן, היא כל הזמן הציקה, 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 בסדר. איזה גילים היו בערך? וואי, אני כבר לא זוכרת. קודם כל, הם היו חברים מאוד טובים, והם עדיין חברים מאוד טובים. אבל היא תמיד הייתה ככה קצת, היא הייתה מאוד פלפלית ושובבה, ותמיד הייתה זאת שמנהלת את שניהם. אתן לך דוגמה. היא הייתה בת משהו בין 4-5, והוא היה בערך בין 5-6, משהו כזה. ואני דיברתי בטלפון עם לקוחה, ואני רואה אותם ככה עולים במדרגות, עולים, יורדים, עולים, יורדים במדרגות וזה, ואני שומעת איזו התרחשות, אבל אני עסוקה בשיחת טלפון. אני מסיימת את השיחה, אז הם באים אליי שניהם, אמא, החלפנו נורה בשירותים. אז אני כזה לא יודעת לצחוק או לבכות. אני אומרת להם, מה, ספרו לי מה היה? אז הם אומרים שהיא הדליקה את האור, וזה עשה פאף. ואז היא יזמה, כי היא תמיד זאת שהיא יוזמת, להחליף נורה. הוא אמר לה, לא, זה מסוכן. וזה, לא, אין בעיה, הנה, אני יודעת איפה יש נורה. הם הלכו למטבח, הביאו נורה מהארון. היא עלתה לכיור, והבריא גם, אני אומרת להם, אבל איך אתם ידעתם, כאילו שזה לא מסוכן? אז הוא אומר, כן, אני קיביתי את האור. לא, איך ידעת לחבוט את האור? אמר, כי כשהדלקנו, זה עשה את הפף, אז אני קיביתי את האור, כדי שלא יהיה שם חשמל. ואז היא החליפה את הנורה, זאת אומרת, היא הייתה זאת שיזמה, וגררה אותו אחריה, אבל הוא היה קצין הבטיחות. ואחרי שבררתי שהם עשו את הכל לפי החוקים, אז לא יכולתי לכעוס עליהם, אמרתי להם, יפה, כל הכבוד. מדהימים. כן. אז מה זה בעצם, בעינייך, קשר טוב בין אחים? קודם כל, שהם יכולים לסמוך אחד על השני. שהם יהיו שם אחד בשביל השני, כשהם צריכים אותם בטוב וברע. זה בעצם, אני תמיד מדברת בעירום שלי על העניין של חברות. ויש לנו איזושהי משימה שצריך לסמוך אחד על השני. יש כל מיני משימות כאלה. ואני אומרת להם, אז על מי אנחנו סומכים? אז אומרים לי על המשפחה. אני אומרת להם, אוקיי, כאילו על משפחה אנחנו לא תמיד סומכים, אבל על מי באמת אנחנו סומכים? אז אומרים לי, חברים. נכון, חברים אנחנו בוחרים. משפחה אנחנו לא בוחרים, ויש משפחות.
שזה לא נעים לשמוע, אבל אין שם יחסי חברות בתוך המשפחה. זה לא מובן מאליו שבגלל שזה משפחה, יש שם יחסי חברות. יש לפעמים אנשים ספציפיים במשפחה שאנחנו יודעים שעליהם אנחנו לא יכולים לסמוך. נכון, ואנחנו לא חסרות משפחות שאנחנו שומעים שהילדים לא מדברים עם ההורים, הילדים לא מדברים בינם לבין עצמם, והם מסוכסכים על 1001 סיבות. וזה לא מובן מאליו. שיש יחסי חברות בתוך המשפחה, אז בעיניי יחסים טובים במשפחה זה שיש יחסי חברות, ויחסי חברות זה להיות אחד בשביל השני, בטוב וברע, שאפשר לסמוך אחד על השני, לדעת שאפשר לסמוך עליי בתוך המשפחה, שאני תמיד אהיה שם בשביל אחותי, בשביל אח שלי. ונכון, אז יש קצת טיזינג וקצת מריבות, אבל צריך לדעת להתעלות מעל. וקשר טוב כזה, זה משהו שקורה או לא קורה מעצמו? או שצריך לעבוד על זה, ואם זו עבודה של ההורים, ואם כן, מה זה אומר? מה ההורים צריכים לעשות? קודם כל, אני חושבת שלהורים יש הרבה מה לעשות. קודם כל, לייצר את האינטראקציות החברתיות בתוך המשפחה. זה הרבה לשחק, משחקי קופסה, משחקים חברתיים של כל הילדים ביחד עם ההורים, וצריך להשריש את המנהג הזה של לשחק, כי דרך המשחק אנחנו בעצם לומדים להתנהל, לתעל את הכעס שלנו, את העצבים שלנו, את האכזבה שלנו, את השמחה שלנו, כי אם אנחנו יודעים להפסיד במשחק, אז אנחנו גם נדע אחר כך להפסיד בחיים, או לוותר בחיים. ואם אנחנו נדע לנצח בכבוד, אפשר גם להפסיד בכבוד, אבל צריך גם לדעת לנצח בכבוד, אז גם אחר כך, כשאנחנו נהיה בחיים, במציאות, גם מול האחים שלנו, אבל גם בכלל, מול כל בן אדם, נדע איך להתנהל, איך להביע את עצמנו. כמה אחים ואחיות לך יש? אנחנו גם 4. גם יש לי אח ו3 בנות. סדר טיפה אחר, אבל גם אותו דבר. אצלכם את יכולה להגיד שיש קשר טוב, יחסים טובים בין האחים? היום כן, היום יש לנו יחסים טובים. אחותי הצעירה, שצעירה ממני ב6 שנים, רבנו המון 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 בתור ילדות. המון. ראה לנו, וואו, מריבות כאילו מאוד מאתגרות. ובשנייה שאני עזבתי את הבית לצבא, הכל נגמר. לא רבנו יותר. והפכנו להיות חברות מאוד מאוד טובות. והיום באמת היא החברה הכי טובה שלי. כשקורה לי איזה משהו, דבר ראשון, וואי, אני מתקשרת לאחותי, לספר לה. את יכולה להבין מה היה שם כשהייתם ילדות? מה זה היה הקרב הזה, שזה היה האופן שבו התנהלתן אחת עם השנייה? קודם כל אני לוקחת הרבה על אחריותי בריבים האלה. אני הצקתי לה הרבה, בגלל ששיימם לי, בגלל שכיניתי בה, בגלל מלא דברים. אז אני ידעתי על איזה כפתורים ללחוץ כדי שהיא תתעצבן. פשוט דאגתי ללחוץ על הכפתורים האלה, והיא מבחינתה הייתה התעצבנה. הגיבה יפה לכפתורים שלחצתי עליהם. אז היום אני יודעת את זה. גם אז אני מניחה שידעתי את זה באיזשהו מקום, אבל לא הצלחתי להתגבר על היצר הזה של ללחוץ על הכפתורים. אנחנו די היינו לבד בבית, כי זה היה אח שלי שגדול ממני ב6 שנים, כבר עזב לצבא, וההורים שלי עבדו, היינו ילדות מפתח. זה היה שתינו לבד בבית. כיף. ושוב אני אשאל שאלת למה. למה היציאה שלך מהבית אל הצבא? היא זאת שעשתה את המהפך. קודם כל, היינו חברות, היה לנו, גם כשרבנו, היה לנו את הרגעי כיף, שהיינו חברות מאוד מאוד טובות, ואת הרגעים שהתכסחנו. וכשיצאתי מהבית, זה כאילו כבר לא היה את הצורך הזה, של לגרום לה להתעצבן. כי הזמנים שהיינו ביחד היו כל כך קצובים, שזה כבר לא היה משעמם. לא הייתי צריכה ללחוץ לה לכפתורים. כבר לא היה את המצב הזה של שאני בבית, ושאני מקנה בה, ושאני משתעממת. אז כבר לא היה שם את הצורך. יש כאן גם עניין של דוגמה אישית לדעתך, שזה משנה אם ההורים מראים שבין האחים והאחיות שלהם יש קשר טוב? קודם כל, תמיד אני מאמינה גדולה בדוגמה אישית, אז תמיד אני חושבת שכן. ספציפית, אני יכולה להגיד לך שנגיד, אני ואחותי, אנחנו לא רבות לפני הילדים שלי, הם לא רואים אותנו רבות, עברנו כבר את התקופה הזאת שרבנו, אז זה לא שאנחנו עכשיו מראות להם שאנחנו רבות. יש משהו גם בין האחים שהם יכולים להראות גם את הצדדים הפחות יפים שלהם. אם נגיד בחברה, כשהם בבית ספר,
הם צריכים להחזיק את עצמם, הם לא יכולים להיות לגמרי כמו שהם, מכל מיני סיבות של רצון להתקבל לחברה ושלא ינדו אותם. בבית יש את הסביבה הבטוחה הזאת, ששם אני יכול להיות 100% אני. אפשר גם להיות קצת רע, אפשר להיות קצת שובב, אפשר להיות גם טוב, אם מישהו לוקח על עצמו את התפקיד של השובב בכיתה, אז לפעמים מול האחים הוא יכול להיות קצת יותר טוב. כל אחד והמקום שהוא לוקח במשפחה, אבל זה גם איזושהי מעבדה, להיות עם האחים זה מעבדה לחקר ההתנהגות. ואיך מישהו מגיב כשאני עושה לו ככה, ואיך מישהו מגיב כשאני עושה לו ככה, ואיך אני בסיטואציה הזאת, ואיך אני בסיטואציה הזאת, ואכלו לי, לקחו לי, שתו לי. זה מין דינמיקה כזאת שאני מרשה לעצמי. מרשה לעצמי להיות קצת כזאת. אני פחות, נגיד, הייתי מציקה לילדים אחרים, לא לאחותי. בואי נדבר עוד על מה ההורים יכולים לעשות כדי שהקשר בין הילדים שלהם יהיה טוב, שתהיה ביניהם מערכת יחסים טובה. למשל, המשחקים המשותפים. מה עוד שבעצם זה פעולות שאמורות, אם אני מבינה נכון, לטפח את החברות בין האחים? קודם כל, בעיניי לא להתערב הרבה במריבות. ההתערבות היא לא תמיד בריאה. אני צריך לתת להם, כאילו עד גבול מסוים, כן? לא לתת להם להרוג אחד את השני, אבל עד גבול מסוים לתת להם, כן, לריב ולהוציא את העצבים אחד על השני, ולתת להם גם את המקום להשלים, ולהגיד להם, תקשיבו, אם אתם צריכים אותי, אני פה. אם אתם צריכים בורר, מישהו שישמע את הצדדים, אז אני כאן, אבל אם אתם יכולים להסתדר לבד, תסתדרו לבד. תכף כלל זה מסתדר לבד, וגם אם מישהו מגיע אליי, אז לא תמיד לשפוט ולתת את התשובות, את הפתרונות, אלא בעיקר להקשיב. להקשיב, לתת להם לפרוק ולקבל את המקום של הצבים שלהם. כן, זה באמת מאוד מעצבן, שנגע לך בדברים. לא למהר לתת את הפתרונות, לתת להם להגיע לפתרונות לבד. ואם הם מבקשים, אז תגידי לה, כאילו אם הם מנסים לגרור אותך להיות הפוסקת, קודם כל, אני יכולה להגיד לך שאני אומרת את הדברים, לא תמיד אני עומדת מאחורי מה שאני אומרת. הילדים שלי בטח יקשיבו לזה ויעידו. מה, את אף פעם לא עושה ככה? את אף פעם לא עושה ככה? אז זה נורא קל לתת את העצות מהצד. והרבה הרבה יותר קשה להתנהל לפי העצות שאני אומרת. בין מספר 2 ל-3 היו מלא מלא מריבות. מלא. וברגע שמספר 2 עזבה לפנימיה בשדה בוקר, שהייתה בכיתה ט', אז המריבות ירדו ל-5% בערך. רק באמת, רק שהגיעה הביתה, ורק כאילו, ממש ממש מעט מריבות. ועם השנים זה עוד הלך ופחת. ואם בהתחלה היא לא רצתה לחשוב בכלל שאחותה תגיע גם כן לפנימיה בשדה בוקר, כי היא רצתה 4 שנים לעצמה, אז אחרי 2 היא כבר התחילה לשכנע אותה לבוא גם. ובשנה האחרונה שלה שם, היא עכשיו סיימה י"ב, יצא להן שנה אחת של חפיפה, והן נהיו חברות מאוד מאוד טובות בשנה הזאת. עד כדי כך שהיא הצטערה שהייתה לה רק שנה אחת איתה בפנימיה. בסוף שתיהן, כאילו בסוף הצטערו שהשנה הזאת נגמרה. זה היה ככה משבר מאוד גדול, דווקא בקשר ביניהן. וואה, איזה בסה שנגמרה השנה, ואני יותר לא אהיה איתה לא תהיה לי עוד שנה איתה כזאת. לי לראות את כל התהליך הזה היה מאוד מאוד מרגש מהצד, אז לדעת שזה נפטר, שזה לאט לאט ידח, אז לדעת שהדברים עוברים, ושהמריבות האלה הן צומחות ומתחזקות, וזה מחזק אצלן את השרירים, את השרירים של יחסי אנוש. ועד שלמדת את זה, כמה זה מלחיץ בהתחלה לראות אותם רבים? או שזה לא מלחיץ, אולי זה מרגיש איזשהו סוג של כישלון, או אכזבה, או איך זה מרגיש? בהתחלה, כשאת רואה את הילדים שלך רבים. בהתחלה זה באמת אכזבה של מה קרה שהילדים שלי רבים, מה פתאום? זה כאילו קצת גם כישלון שלי בתור אימא, שהילדים שלי רבים. אבל מה, ברור שאצלנו זה הכל באידיליה והכל טוב, ואנחנו משחקים ועושים דברים ומטיילים וזה, מה פתאום שהם יריבו? אבל עם הזמן את מבינה שזה חלק בלתי נפרד מהחהות, העניין הזה של הלריב. ואני חושבת שדווקא הילדים שלא רבים הם החריגים. אז זה, אני חושבת שזה בסדר לריב, בסדר שיהיו חילוקי דעות. זה כמו שבכל זוגיות יש חילוקי דעות. אצל אחים שהם קרובים והם נמצאים אחד עם השני, ואנחנו באיזה כמו מין סיר לחץ כזה, שאנחנו בבית כל הזמן. אז אין מה לעשות, זה חלק מהחיים, העניין הזה של הלריב. וזה ללמוד
ללמוד לנהל חילוקי דעות. קנאה שיש, את נתקלת בזה שיש קנאה בין הילדים, בין הבנות, על רקע של היחס שהם מקבלים מכם ההורים? שהם כן. מחפשים לראות שהם מקבלים שווה בשווה? כן, בטח שיש כזה. מי יותר מי פחות. זאת אומרת, יש כאלה שזה פחות חסר להם, יש כאלה שזה יותר חסר להם. יש כאלה שכמה שהם לא מקבלים הם צריכים יותר. כן, רואים את זה. רואים את זה. אבל אני חושבת שלא רק ילדים משווים בין היחס של ההורים כלפיהם, גם הורים עושים השוואה בין הילדים השונים שלהם. זאת אומרת, יש ילד שאתה מתחבר אליו יותר, ילד שאולי קל לך איתו יותר, אתה יכול לזהות תכונות ויכולות בכל הילדים שלך, אבל יהיה ילד שאת היכולות שלו תאריך יותר. אי אפשר להימנע מלעשות השוואה. כמה שאנחנו אומרים שזה לא דבר טוב לעשות את ההשוואה, אי אפשר להימנע מזה. אני מעריכה בכל אחד מהילדים שלי, אני מעריכה דברים אחרים. כל אחד מהם, אני תמיד אומרת, כל אחד מהם הוא שונה, הוא מיוחד, הוא מדהים בפני עצמו. ואי אפשר לעשות השוואה. כאילו, מצד אחד אני אומרת לך, אי אפשר לעשות השוואה, אי אפשר לא לעשות השוואה. מצד שני אני אומרת לך, אי אפשר לעשות השוואה, כי באמת כל אחד הוא אחר והוא שונה. וזה שני דברים שמתנגשים אחד בשני, אני יודעת, אבל זאת יותר ככה, וזה יותר ככה. ותמיד את עושה את ההשוואה, גם בחוסר השוואה, את עושה את ההשוואה. אני תמיד מנסה לראות מה, לא מה נקודות התורפה, אלא מה נקודות החוזק. כל אחד מהם לראות איפה הנקודות חוזק שלו. אני גם חושבת שבאיזשהו מקום, איפשהו ילד רוצה שההורה יזהה את הייחוד שבו. ילד רוצה שיאהבו אותו ויתייחסו אליו בגלל מי שהוא. אני מאמינה שילדים לא רוצים לראות שאוהבים אותם יותר מאשר האחים שלהם, אלא שלא אוהבים אותם פחות. הם כן ירצו שהאהבה תהיה שווה, אבל הם ירצו שיאהבו אותם עבור מי שהם. וזה מחייב את ההבחנה, את ההשוואה נקרא לזה. נכון, כן. כל אחד מהם הוא שונה ומיוחד, ובזכות ההשוואה אני יכולה לדעת מה שונה בכל אחד מהם, במה כל אחד מהם הוא מיוחד. זה התפקיד הכי חשוב, הכי גדול שלך בחיים האלה להיות אימא? או שזה עוד אחד? לא, אין ספק שזה זה דבר שאני הכי גאה בו. למרות שאני לא יכולה לקחת קרדיט, כמו שאני חושבת שכבר אמרתי את זה באחת ההקלטות, אני לא יכולה לקחת קרדיט על החיים של הילדים שלי, אבל אני מאוד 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 גאה בהם, בכולם. אני אשתף את מי שמאזין לנו, למה שאלתי אותך את השאלה הזאת, ככה לקראת סוף השיחה. לאורך כל ההקלטה הפעם, החזקת בשתי ידיים, כמו שאוחזים תינוק, את סטיב, זה לא סטיב, נכון? לא, זה לא סטיב, זה דיאגו. דיאגו, שהוא החתול האחרון החדש שאימצתם אליכם, והוא רצה להיות על הידיים שלך. זה דברים שגומרים אותי מהתרגשות. אני אספר, הוא הושאר מחוץ לחדר כדי שלא יפריע, והוא התחנן אל הדלת שיתנו לו להיכנס, ומישהו, לא נגיד מי, פתח לו מבחוץ את הדלת והוא נכנס, והוא פשוט הוא רצה להיות עם אמא שלו, הוא רצה להיות איתך, ולאורך כל השיחה שלנו, שזה כמעט שעה, את החזקת אותו בשתי הידיים שלך, והוא הרגיש שם, אני רואה אותו, הוא הרגיש שהוא בדיוק במקום שהוא רצה להיות. זה חתול, אבל אני מסתכלת עלייך ועליו, ואני רואה אימא. כן, אני חושבת שאני מאוד גאה בטייטל הזה, אימא. כן, ואני חושבת שמה שאני מנסה להגיד זה שהיית כזאת עוד לפני שהילדים שלך באו לכאן. זה, אני לא רוצה להגיד תכונת אופי, כי זה נשמע קטן. זה במהות שלך. זה הוויה, בדיוק באתי להגיד שזאת הוויה. להיות אימא זאת הוויה. ואשרי הילדים והילדות, שהעולם העניק להם, אימהות ואבות, שזה מה שהם, בהוויה שלהם, במהות שלהם. כי יש המון ילדים שאין להם את זה. אז שלך זכו. תגידי להם את זה.
תעשו פליי, תקשיבו. כן, נראה לי שהם יודעים את זה. כל ילד יש לו את המקום הזה שהוא אומר, אני לא רוצה להיות כמו אמא שלי או כמו אבא שלי, דיברנו על זה גם באחד הפרקים הקודמים, אבל אני חושבת שהילדים שלי יודעים שהם, יודעים שהם זכו. וואו. את המקום הזה של שלה לקבל, של להיות אוזן קשבת, של לתת חיבוק. אני רואה אותם, ילדים עצמאים ואחראים. אני גאה במה שיוצא מהם. אני יודעת שיש את המקום שלי, כאילו, שאני לא יכולה לקחת קרדיט על הכל, אבל אני יודעת על מה אני כן יכולה לקחת קרדיט. אנחנו מחפשים אישור לזה שאנחנו עושים עבודה טובה? הורה לדעת, את מרגישה שאת צריכה את זה? אני לא צריכה את זה, אבל הרבה אנשים באופן כללי פועלים מתוך אישור חברתי, בכל מה שהם עושים. ואני מטבעי לא מחפשת את האישור הזה, בגלל זה אני עושה את מה שאני עושה, בגלל זה אני גם הרבה פעמים אומרת, גם על זה דיברנו כבר, שאני אומרת את מה שאני חושבת, כי אני לא צריכה את האישור החברתי, אני מאוד אינדיבידואליסטית. הרבה מחפשים את האישור ועושים את מה שהם עושים בשביל האישור החברתי. יש לי הרבה מאוד חברות שכל היום רק עסוקות בלבשל ולדאוג מה הילדים יאכלו ומה הם לא יאכלו, ואני פחות מתעסקת עם זה, פחות חשוב לי. הילדים שלי לא מתים מרעב, נכון, יש להם לפעמים ביקורת על שיש יותר אוכל או פחות אוכל, או בעיקר פחות אוכל, אבל הם לא מתים מרעב, והם יודעים גם להכין לעצמם, בזכות זה שאני לא רצה ומכינה להם, אז הם יודעים להכין לעצמם אוכל. מגיל מאוד צעיר הם יודעים להכין. שבית ליפשיץ, אמא לארבעה ילדים וילדות, בן ושלוש בנות, שזכו ב-100% של אמא. המון תודה לך. תודה לדיאגו המתוק, שהיה מאוד נוכח בשיחה הזאת, נוכחות שקטה. אני רק יכולה להגיד לך שכל הילדים שלי היו נוכחים ככה, כי אם כולם היו במנסה בגיל הזה, כולם היו במנסה עליי, ותן להם את הנוכחות השקטה שלהם. שבית ליפשיץ, היוזמת המקימה והבעלים של בשביל החוויה, אירועים עם תוכן ומשמעות לחוויה בלתי נשכחת, וגם אמא לארבעה, תודה רבה לך. תודה, מיכל. בשביל החוויה, שבית ליפשיץ, בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. עורכת ומגישה, מיכל אבן.